בזמן שאתה פה שפשפת חרסינות, אני הלכתי פה לחבר קרוב, הבאתי לילדים האלה בקבוק של סם שינה. בוא'נה, אתה מתוחכם, אתה מני. ההורים תכף חוזרים. בודי, החלקים בידינו. אני קראתי את עצמי 3 ימים בזמן שאתה טחנת לבן ושילמתי 150 שקל על הצבע. אני בלי הכסף לא זז. החלקים! הם לא פה! אנחנו רוצים שתשלמו לנו. לשלם לכם? כן, עבדנו פה 3 ימים, רוצים כסף. אבל סיכמנו שמשלמים בסוף. תראה, מני, אנחנו נהיה בבית בעוד שעה בערך, בעזרת השם, בסדר? אז נגיע ונדבר. להתראות. אני זז להביא את החלקים האלה לאסה. שלום על ישראל. אותה המשנה. כנראה מהריב של אמא עם מני. יאללה, תנסה את השיעור של המשנה הזאת, של הרב רימון. אין לנו זמן ללכת אליו. טוב, ילדים, מוכנים ללימוד? מוכנים. טוב, מי קורא לנו את המשנה? תקרא. שכיר יום גובה כל הלילה, שכיר לילה גובה כל היום. שכיר שעות גובה כל הלילה וכל היום. שכיר שבת, שכיר חודש, שכיר שנה, שכיר שבוע. יצא ביום גובה כל היום, יצא בלילה גובה כל הלילה וכל היום. המשנה שלנו מדברת על התשלום שצריך לשלם לפועלים, לשכירים, לאדם שעובד אצלך. יש הקפדה מאוד גדולה של התורה, לא להעלין שכר, לשלם בזמן. ויש לנו 3 פסוקים בנושא. יש לנו מצוות עשה ו2 מצוות לא תעשה. יש לנו מצוות עשה ביומו, תיתן שכרו. יש לנו מצוות לא תעשה, לא תלין פעולת שכיר. ויש לנו עוד מצוות לא תעשה, ולא תבוא עליו השמש. אז צריך להקפיד מאוד לשלם לפועל בזמן. לא הבנתי. פסוק אחד אומר, ולא תלין פעולת שכיר איתך עד בוקר. אז זה נשמע שזמן התשלום הוא כל הלילה עד הבוקר. ופסוק שני אומר, ולא תבוא עליו השמש. כלומר, צריך לשלם לפני שהשמש שוקעת. אז תכלס, צריך לשלם ביום או בלילה? שאלה מצוינת. באמת, הכלל הוא כזה. צריך לשלם באותו פרק זמן ביממה שבו הסתיימה העבודה. לכן, אם העבודה הסתיימה בשעות היום, צריך לשלם עד הלילה, לפני שהשמש שוקעת, ואם לא תשלם, תעבור על האיסור של לא תבוא עליו השמש. ואם העבודה הסתיימה בשעות הלילה, אז חייבים לשלם עד סוף הלילה לפני שהיום מתחיל. ואם לא עושים את זה, עוברים על האיסור, לא תלין פעולת שכיר עד בוקר. נכון מאוד. יש עוד תנאי, שאם בעל הבית והשכיר לא סיכמו במפורש משהו אחר, התשלום יהיה בסוף העבודה. הפועל לא יכול לבוא באמצע העבודה ולהגיד, עכשיו אני רוצה תשלום. התשלום יהיה בסוף העבודה, ואם סוף העבודה ביום, אז התשלום יהיה כל היום עד הלילה, ואם סוף העבודה יהיה בלילה, התשלום יהיה כל הלילה עד הבוקר. גברת, תיסי כבר. למה? למה דווקא היום? יש פה פקק! אין לי כל יום יש פה פקק. בסדר, כל יום, אבל יש לי הרגשה, אני אומר לך, לא טובה, אני חייב כבר להגיע לאסה, להביא לו את החלקים האלה ולגמור את הסיפור. כך, תגיד קצת תהילים. לא יזיק. נו כבר! מה המקרה הראשון והדין הראשון במשנה? שכיר יום גובה כל הלילה. נכון. שכיר יום זה אדם ששכרו אותו לעבודה לכל היום, ממש עד השקיעה. אז מתי צריך לשלם לאדם כזה? נראה לי שביום לא צריך לשלם לו, כי הוא עדיין לא סיים את העבודה. אז יוצא שצריך לשלם לו בלילה. מעולה. זאת אומרת שזמן התשלום הוא כל הלילה עד שיגיע הבוקר. הבנתי. אז המשפט הבא הוא מקרה הפוך. שכיר לילה זה פועל ששכרו אותו לעבוד כל הלילה, ממש עד הבוקר. מצוין. בלילה לא צריך לשלם לו, כי הוא עדיין לא סיים את העבודה. לכן זמן התשלום שלו הוא ביום עד השקיעה. מה המקרה והדין הבאים? שכיר שעות
גובה כל הלילה וכל היום. שכיר שעות זה אדם שעובד לפי שעות. שכרו אותו לא ללילה שלם, ליום שלם, רק לחלק, לפי שעות. אם הוא גמר לעבוד בשעות הלילה, אז צריך לשלם לו את המשכורת במהלך הלילה עד הבוקר, לפני שיתחיל היום. ואם העבודה הסתיימה בשעות היום, גובה כל היום וצריך לשלם לו באותו היום עד השקיעה. נכון מאוד. תמיד זמן התשלום יהיה לפי סוף זמן העבודה. טוב, עד עכשיו זה ממש לא קשור למני ומורדי, כי היא מסכימה איתם שהיא תשלם להם רק בסוף העבודה. כן, אני מקווה שזה יהיה קשור איכשהו בהמשך. אני גם מקווה שהחלקים עדיין אצלם. משתחרר, יאללה, תן גז! מני, אתה נוהג. לא, דיברתי לעצמי. בוא תקשר לאסה, שיחי את הכסף. עזוב, נעשה לו הפתעה, 5 דקות אנחנו שם. בעזרת השם. מה המקרים הבאים במשנה? שכיר שבת, שכיר חודש, שכיר שנה, שכיר שבוע. עד עכשיו דיברנו על פועלים ששוכרים אותם לשעות, הכי הרבה ליום. עכשיו אנחנו מדברים על פועלים ששוכרים אותם לתקופה ארוכה יותר. למשל, שכיר שבת. שכיר שבת זה אדם ששכרו אותו לשבוע. שכיר חודש... ששכרו אותו לחודש. ושכיר שנה, ששכרו אותו לשנה. נכון. והמקרה האחרון, שכיר שבוע. אדם ששכרו אותו ל7 שנים. אז מתי משלמים בכל המקרים האלו? המשנה אומרת, יצא ביום, גובה כל היום. כלומר, אפילו אם תקופת העבודה היא ארוכה מאוד, השאלה היא מתי היא מסתיימת. הסתיימה ביום, משלם כל היום. הסתיימה בלילה, משלם כל הלילה. רגע, אבל לגבי הלילה כתוב, יצא בלילה, גובה כל הלילה וכל היום. אז זה אומר שאם הוא סיים את העבודה בלילה, אפשר לשלם לו גם בלילה וגם ביום שלמחרת? שאלה מצוינת, כיוונת לדברי הגמרא. הגמרא אומרת שבאמת זו דעת רבי שמעון. שהוא אומר שאם הייתה עבודה ארוכה, נותנים לבעל הבית יותר זמן לשלם. כלומר, נותנים לו לשלם גם את הלילה וגם את היום. אבל הגמרא אומרת שתנא קמא חולק ואומר שגם בעבודה ארוכה, ברגע שגמרת, יש לך זמן לשלם את אותו לילה בלבד, או את אותו יום בלבד, והלכה כתנא קמא. ואני רוצה להגיד לכם משהו. המציאות כיום היא שונה, אנחנו לא בדיוק רגילים לשלם באותו יום, באותו לילה, ובאמת, כשיש הסכמים, אז אפשר לתת לפי זמן ומשכורת כמו שרגילים. אבל דבר אחד למדנו, חשוב מאוד לתורה ולמשנה לשלם בזמן. אתה צריך לדאוג לזכויות של הפועל שלך, תדאג לשלם לו בזמן. אז מני ומורדי הם כמו פועלים לתקופה ארוכה, כי היא מסכמה איתם שהיא תשלם להם בסוף העבודה. אז אם בזמן שהם יסיימו את העבודה זה יהיה יום, אז זה אומר שחייבים לשלם להם ביום, עד השקיעה. ואם הזמן שהם יסיימו זה יהיה בלילה, אז הם חייבים לשלם בלילה, עד הזריחה. אבל בכל מקרה, אבא ואמא לא צריכים לשלם להם כלום היום, כי הם עדיין לא סיימו את העבודה. כי רק אחרי שהם מסיימים את העבודה, הם צריכים לשלם להם. נכון. המשנה הותאמה בהצלחה. עקרונות, 5 שניות לשיגור. מעולה, הלוואי שנצליח לעשות משהו. תחזיק חזק. רגע, מה עם התשלום? אסה, ייתן לנו את התשלום. לא, התשלום על העבודה. 3 דקות לפתרון הסכסוך. איזה עבודה? החלקים אצלם. הם הוציאו אותם מהכספת. תגיד, אתה רציני? מה עושים? חייבים איכשהו לקחת מהם את החלקים. הילדים תכף מתעוררים. ניקח את הכסף הגדול. מה אתה מתווכח איתי פה על כמה גרושים? תגיד, נועם, אתה חושב שכאילו אם עכשיו אנחנו חזרנו בזמן, זה אומר שאנחנו גם כאילו ישנים בסלון? זה פרדוקס החזרה בזמן. פרדוקס מה? פרדוקס החזרה בזמן, זה מין סתירה שאם אנחנו פה, אנחנו לא יכולים להיות גם שם. לא זז. תן לי את זה! תן לי את זה! נותרו 2 דקות לפתרון הסכסוך. קרה משהו? הם לא אמורים לישון. אמורים. מה אתם עושים פה? מה אתם עושים פה? מה אנחנו עושים פה? אנחנו אולי גרים כאן?
שמענו רעשים וצעקות, אז בא לבדוק מה קורה. אז מה קורה? אז מה קורה? מה קורה? אנחנו גם שמענו רעשים מהחדר עבודה, ובאנו לבדוק מה קורה. אולי אני חושב שניסו לפרוץ לכם לחדר עבודה. כן, לפרוץ? ואנחנו הגענו בדיוק ברגע האחרון. ממש מזל. ממש מזל. ממש מזל. טוב, אנחנו נסדר פה, אל דאגה. מורדי, בוא, תאסוף פה את כל החלקים של המגילה. את כל החתיכות המוזרות האלה. אל תדאגו, ילדים, אנחנו נטפל בזה. משוחררים. לא, זה בסדר, אנחנו נטפל בזה. כן, אנחנו. אנחנו נטפל בזה. טוב, תודה רבה על העזרה, אתם יכולים ללכת. אני עכשיו מתקשרת לאמא ואבא שלי ומדווחת להם על מה שקרה. הלו, אמא? כן, זאת אני. תקשיבי רגע. אני עכשיו בבית. כן. את לא מבינה? לא, נותרה דקה כן, אני עכשיו יאללה, בואו. יאללה, תכניס, מהר. יאללה, בוא. נראה לי שהם לא פה. טוב, אני הולכת לבדוק מחלקים במקום. הכספת סגורה. השם. הצלחנו! אפשר להגיד שכן. איפה אני ומורדי? עוד פשלה. זה כבר היה בידיים שלנו. אתה לא היית צועק שם בקולי קולות על הכסף שמגיע לך, הם לא היו מתעוררים. אני עבדתי 3 ימים. אתה לא מגיע לי כסף על העבודה הזאת? נו עכשיו אין לך לא כסף ולא את החלקים של המגילה, אז מה יצא לך מכל הצעקות האלה? אם ההכנסה המשנה שלך היה שווה משהו, הם לא היו מתעוררים כזו בקלות. אסה. תענה לו. תענה לו אתה. תענה אתה. תענה לו אתה. תענה אתה. הלו. מנחם. מורדכי. מורדי. מורדי. מה? מה קורה? מה קורה? מה קורה? מה? טוב, הבנתי. תראו, יש לכם עד מחר בבוקר. אחרי זה נגמר. לא, רגע, אסה. שום רגע. הסבלנות שלי כבר נגמרה מזמן. עד מחר בבוקר, או שהחלקים אצלי, או שאני מעביר את העבודה למישהו אחר. ניתק. קחו החלקים. איך העבודה? איך המבצע? איך החופשה? מורדי, מה אתה מתייאש כל כך מהר? אנחנו צריכים... מורדי, די. אנחנו בסך הכל צריכים לחשוב על תוכנית חלופית. אבל הפעם... משהו פצצתי. די כבר! נמאס לי מהתוכניות הפצצתיות שלך והאינטליגנטיות. לא. אני הולך לשם היום בלילה, פורץ, לוקח את החלקים וגומר את הסיפור הזה. מה פורץ? עוד לא פורץ! מה פורץ? מה עם המזל"טים? מזל"טים? שמזל"טים! שמים פה בגרב, כפפות, פורצים, לוקחים והולכים. בסדר! זורם איתך, אחי! זרום! העיקר שלא נתרגז! לא מתרגז! בוא ננוח קצת, היום בערב נחדור לזירה. לא לחדור! פורץ! אני פורץ! פי! וו! רש! צדיק! סופית. סופית, אחי, לגמרי. אמרו לי נשמה,
רוץ ללמוד משנה. שאלתי איך לרוץ, איך בכלל ללכת. המשנה מרשימה, מהירה אך משונה, מעליבה אך נראית לי מסובכת. אמרו לי קח סרטון ובוא שיטה בדרך, והמשנה פתאום פשוטה ונהדרת. רוץ על זה איתנו בשמחה, עם החברים והמשפחה. נדלקתי ונדבקתי, פתאום אני חרוץ, אני יוצא כרגע לרוץ. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה. קום דת